שלום, שלא הפתעתם, הפעם הפתעתם אותי. מה העניינים, מה נשמע? תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תראו מי התקבצו בה, ובמיוחד בשבילכם מתן פלג! מה נשמע? מה קורה? בסדר, מדהים אותי תמיד הפתיחה שלך, מלאת אנרגיה, שמחה. אני פשוט שחקן, נדלק את המצלמה, אני נדלק, אתה מבין? זה לא משהו ש... ובטוויטר, גם בטוויטר אתה דלוק. בטוויטר, כשאני מצייץ אני דלוק. מה שלומך? בסדר, ברוך השם. כן? כן, הרבה אתגרים, אבל בטח נדבר על זה בתוכנית, אז אני אשמור על חיוב. נדבר על הכל, על כל הנושאים שהזכרת אנחנו נדבר. עפרה מה העניינים? הכל טוב. באת מלודג'. באתי מלודג', סוגרים אחר את מערכת החינוך, ואמרתי, אוי ואבוי, אבל אין תלמידים שלי בבית, אבל גם ככה זאת הייתה צריכה ללמוד בזום, גם ההוא לומד בזום. המיקרופון שלך לא עובד, את יודעת, כל מה שאמרת עכשיו לא שמענו. טוב, תכף יסדרו לך את זה כשנעביר את המצלמה לצד שני. תמתיני פה, אל תזוזי, בסדר? לא לזוז, תודה. יאיר לוי! מה קורה? בסדר, מעולה, ברוך השם. כן? כן, קצת מבואס שעדיין צריכים לדון על ההפגנות בבלפור. תראה, זה פוגע באמון העם. כל מה שאנחנו מדברים, בתי כנסת... יש פה הטרלה רצינית עכשיו של החרדים. עם כל ההפגנות וכל הסיפור הזה. גם חרדים, גם ערבים, כולם מדברים על זה, רואים את ההפגנות בבלפור ומדברים על סגר, זה מאוד קשה. ג'וש, בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, קבלו את איש הארץ דה מרקר, ג'וש בריינר, המכונה יהושע. עורך דין. עורך הדין בריינר ג'וש. שכחת את האוזי בבית, אני מבין, אינון. אוי, יש פה עיתונאי שמאלני. לא, אני... שעוסק חיים קשים לביבי. יותר מזה, אני באתי בלי השכפץ, אז אני קצת חושש ממך. כן, כן, כן. בעקבות... אתה רוצה לתת איזה סטייטמנט שאתה מסתייג מדבריי? אמירה מטומטמת, נראה לי כבר הבנת שהיא הייתה... לא, אני חושב שסתם עשיתם עליי סיבוב כרגלכם. הייתה בדיחה, סאטירה. לא, אני בלחץ, מה יחליט היועמ"ש? האם לפתוח בחקירה? אני בלחץ, אני ישן עם התיק והתפילין והמברשות שיניים. מייק בדרך לחקירה. האם הוא יחליט שבגלל הערה שאני מסית לרצח? כן. אומנות שייכת לשמאל, בואו. כמו שלא צריך להעמיד לדין כל אחד על איזה מיצג אומנותי מטופש ככה. אז למה המשטרה פנתה אליו? אז למה המשטרה פנתה אליו? גם אותך. זה לא מוכיח שהמשטרה היא אסקופה נדרסת של השמאל והתקשורת? גם אותך לא צריך להעמיד לדין, אבל זה לא אומר שום דבר על אמירות מטומטמות שלא צריך להגיד אותן. אני חושב שגם אתה מבין את זה עכשיו. א', מותר לך להגיד שזו אמירה מטומטמת וסבבה, ואפשר להגיד שזו אמירה מטומטמת. אתה יודע, בסך הכל אמרתי איזה פנטזיה כזו, אתה יודע, עשיתי מזה צחוק, כמו זה, מן הפרסמות. זה סאטירה. סאטירה. זה לא סאטירה. מה, לא קרה? מה זה לא סאטירה? למה זה לא סאטירה? זה סאטירה. נראה לך שבאמת אני חושב שביבי... לא, סליחה, אתה חושב שבאמת אני חושב שביבי צריך להוציא את המקרה ולראות בעיתונאים? יש דברים שלא אומרים, גם את הפנטזיות שלך אתה יכול לשמור לעצמך, ינון, בסדר? אתה רומז על פנטזיות שלי? וכששדמי וכל הדגלים השחורים עושים... אתה אמרת שזה פנטזיה. לא, ג'וש, תקשיב, אתה יודע מה? תקשיב, שנייה, תקשיב. אתה צודק, יכול להיות שעדיף לא להגיד כל פנטזיה, בסדר? עדיף גם לא להתאמת. גם כשאתה לא מתכוון אליה וגם כשזה בדיחה. אני גם אשמח מאוד אם זה לא תהיה הפנטזיה שלך. לא, לא, זה לא, זה פנטזיה זה לא המילה הנכונה. אני לא באמת חושב ש... אני גם לא מאחל לזה. למרות שהגברת קיינן שאלה אותו שאלה מעצבנת. איזה קיינן? מירוץ 13, מה היה כל השיחה בזה? שהאיש שאלה אותו שאלה כאורך הגלות, אין מנהיגות ואין זה, אתה לא מנהיג? כאילו גם לא הבנתי, אתה דיקטטור או שאין מנהיגות? לא הבנתי, אבל עזוב את זה, לא חשוב. כן. אז על זה התחילה השיחה שם, זה בסדר. אבל מותר לך להגיד שזה מטומטם, ומותר לאנשים לפנות לרשות השנייה, והכל בסדר. אם היית אומרת, ינון, אם היית אומרת זה נגד ביבי, הכל היה בסדר. זה אוונגרד, זה היה אמיץ, זה היה אומנותי, וזה היה קפקא, אלגוריה. מתן, אבל מותר... ינון היה ראשון לצעוק על זה. סליחה, אבל סבבה. שיש שיח ברשתות ובתקשורת, זה בסדר. אבל למה המשטרה פנתה ליועמ"ש? תגיד לי, אם היא לא עבד של התקשורת והשמאל, למה היא פנתה ליועמ"ש? אני אומר לך, אין מקום לפתוח בחקירה נגדך. לא שאלתי לפתוח בחקירה, למה המשטרה פנתה ליועמ"ש? הדיון על הסיפור, על האמירה... זה מה שמפריע לי. הדיון על האמירה המטופשת שלך צריך להתנהל בזירה הציבורית, לא בזירה הפלילית. נכון. זה הכל. אז למה המשטרה פנתה ליועמ"ש? תסביר לי. אני אגיד לך למה, לדעתי. קודם כל, כי עבירות של הסתה, מי שמחליט האם לפתוח בחקירה או לא, זה הפרקליטות. זה החוק. זה החוק. גם מיצג אומנותי, גם מיצג אומנותי. לא הוגשה תלונה. לא, הוגשה תלונה. הוגשה תלונות. אז פנו לו באופן אוטומטי. טוב, סבבה, בסדר. תקשיב, אני רוצה להראות... סליחה שפתחנו פה בצורה ספונטנית, היו פה דברים נרגשים. רבותיי, בואו נתחיל בתמונה שאני מקבל היום ממטוס ראש הממשלה בדרך לארץ. תסתכלו, ביבי נתניהו, יותר נכון, בנימין נתניהו, ראש ממשלת ישראל,
ישן על הרצפה במטוס, כן? ישן על הרצפה, כפרה עליו, נרדם עם ספר, המשקפיים על הספר, הספר אגב, הסתכלתי זה באנגלית, כל הכבוד. כפרה עליו, באמת. הצנוע ידוע. ועכשיו אני רק מקווה שכל הכתבים המדיניים והמערכות שלהם מרוצים שראש הממשלה ישן על הרצפה. הצלחתם. למה אתה לא אומר? אז אני עכשיו אסגיר. שכשאני וינון היינו בשיחה עם נתניהו, לפני, לא זוכר, כמה זה, מתי תעבוד שלי בוואלה? נגיד זה היה ב-2014. חמש שנים, שש שנים. ראש הממשלה סיפר שלפעמים הוא ישן על הרצפה בגלל כל התרגילים המטורללים שעשינו יחד בסיירת מטכ"ל. יש לך זיכרון טוב. עכשיו, עם כל הכבוד, יש דברים שאני זוכר. אז לא צריך לרוץ אחרי הצניעות המפורסמת של ראש הממשלה, שאפילו את זה הוא לא יוכל להוציא. אפילו את זה הוא לא ייתן לו. כל כך צבוע, זה פשוט לא יאומן. הרי כשריבלין היה ברכבת שם, בדרך לפילדלפיה, לא יודע לאיפה היה, כל הצלמים עשו. יפה. ראש ממשלה של עם הספר, נרדם בגילו עם ספר, איזה יופי. קודם כל, אני... זה כול המצקצקים ומצקצקים. לא, שנייה, ג'וש. שנייה. זה לא קשור. מה ללקק לו? מה הוא צריך לקבל ממנו משהו? מה ללקק לו? נו, באמת. אופרה. אני בכלל רוצה להגיד מילה טובה לביבי. אני לא מבינה איך הוא יכול להירדם. אני, כשיש צרות, קורונה, בידוד, עניינים, לא נרדמת בלילה. כל הכבוד שהוא מצליח להירדם. עכשיו חמוצים מימין. יש גם כאלה. יש חמוצים מימין. לא רק מהשמאל, גם בימין יש חמוצים. אני בכלל כאזרח, שאני רואה את הבן אדם הזה, שסביב השעון הוא פועל רק למען מדינת ישראל ולמעננו, ואנחנו מתנהגים אליו בכפיות טובה, אנחנו משתמשים בפקידי הציבור שלנו, שוב במנדלבליט ובפרקליטות, בשביל להתעלל באיש הזה, אנחנו תופרים לו תיקים, גם למשה רבנו שפיצח את הים, עברו ועשו לו את המאפה. וגם למרדכי היהודי, שהציל את עם ישראל. אתה מבין? נכון, משה רבנו ומרדכי היהודי ובנימין נתניהו. בואו נתחיל את התוכנית, קדימה. פגשתי את מי שדואג לכם, אזרחי ישראל, ועושה הכל כדי שננצח את המערכה הזו. ואני מבקש מכם, ואני גם בטוח שבקשתי היא נכונה, תנו בהם את אמונכם. תנו בהם את אמונכם. מכאן אני פונה לממשלת ישראל, לראשיה, שריה ויועציה. אמונו של העם הזה יקר מפז. עלינו לעשות הכל, הכל, כדי להשיב את הביטחון האישי, הרפואי והכלכלי לכל אזרחי ישראל. טוב, אני שמעתי ערב את פרופסור ברבש, ואני סומך על ברבש. ברבש אמר לפני חודשיים שצריך להיכנס לסגר. ואם היינו נכנסים לפני חודשיים לסגר, הוא היה קצר ואפקטיבי. וברבש אמר לא לפתוח את מערכת החינוך, ופתחו את מערכת החינוך, ובגלל זה קפצנו ל-4,000, 5,000 נדבקים ביום. וברבש אומר עכשיו, אם אתם עושים סגר, תעשו אותו הרמטי, בלי חורים, והולכים לעשות פה עכשיו סגר, לא הרמטי, עם חורים, ואנחנו לא הולכים להוריד את קצב ההדבקה, וזה חמור מאוד, זו דעתי. אם עושים סגר, שיעשו אותו רציני, מי רוצה לפתוח? למה הוא לא יכול? הוא גם יכול להיות הרי הפרויקטור, אבל אייטיס גיבר, מי שעומד ביציע ומחלק הצעות לכולם, זה לא חוכמה. הוא הרי הוא יכל, והוא לא לקח את האחריות. גם זה הוא לקח את האחריות, עושים לו את המערכת. הוא עושה טעות עם המוסדות חינוך, והוא עושה טעות עם הסגר. אני חושב שאני... גם זה הוא לקח אחריות. ליברלי, יתר על המידה. ויכול להיות שהוא עשה טעות. נכון. ויכול להיות שהוא לא מספיק טוב. אגב, אני רציתי נורא נורא לפרגן כל הדרך לגמזו, וגם אני חושב שהאובר-ליברליות הזאת, הפתיחות הזאת, גרמה פה לנזקים. אבל אל תהיה אייטס גיבר, הוא יכל להיות פרויקטור בעצמו, עכשיו הוא יושב במקום הנוח שלו ומחלק. אבל יכול להיות שהוא לא לקח את זה בגלל שלא נתנו לו סמכויות. גם שטיינץ התריע מזמן ואמר עוד לפני ברבה שחייבים סגר הרמטי עכשיו, כדי שזה לא ייפול על החקים. כן, אבל תראו מה קורה. רוצים להטיל סגר, אז אלה מתלוננים למה סוגרים את מערכת החינוך, ואלה למה בלי הפגנה, ואלה זה ואלה זה. בואו, אי אפשר גם להגיד, אנחנו צריכים סגר כדי לגמור עם זה, וגם להגיד, מה פתאום סגר? זה הורג אותנו, זה חונק את הכלכלה. בואו נחליט, מה, יעשו ככה, זה לא טוב, יעשו ככה, זה לא טוב. אני חושב ששוב אני חוזר למה שאני אומר, שהכל מתחיל בהפגנות בבלפור. לא שייך לדבר על סגר, כל עוד שהציבור רואה את ההפגנות המוניות כל שבת בבלפור. אתה צודק ב-100%. אתה ניגש לחרדים, אתה שואל אותם, למה אתם אומרים, הם אומרים לך בלפור. נכון. אתה ניגש לאנשי הדרום, למה בית הכנסת בלפור. ערבים, אני ראיתי את זמר ערבי, הוא אמר לי, הוא מבלפור. ודאי, אתה בא לחיפה, למוזיקה שהייתה שם למועדונים, הוא אומר לך בלפור. זה פוגע באמון הציבור. צודק. זה הכל. נדבר על ההפגנות. עזוב את ההפגנות עכשיו. בוא נדבר עכשיו על הסגר. בוא נדבר על הסגר. אני חושב שעדיף לתת לקוביה להחליט
מה יהיה גורלנו בקורונה. כי... למי? לקוביה. איזה קוביה? קוביה. לזרוק. לקחת קוביה. אמן הרשע, בפור. אמן הרשע. ככה, ככה... אינון, באתם במצב רוח מסורתי כזה, מודחה, ימה... אני דוס רציני מאוד, אני רק נראה חילוני. ככה החלטות מתקבלות, בלי לחצים, בלי שחיתויות, כי מה שקורה עכשיו זה קטסטרופה. אמרתם גם זו, גם זו, גם זו. רבותיי, יש פה מנהל אחד לכל העסק הזה. קוראים לו ראש הממשלה. אדוני, יש לך מדיניות, תעשה אותה, תיישם אותה. עם כל הכבוד, מה שקורה כאן מאז הסגר האחרון, זה הפקרות מוחלטת. המערך האפידמיולוגי קורס. פותחים את מערכת החינוך. למה סוגרים אחר את מערכת החינוך? למה הם אחר לימודים? אתה לא מבין מה שמערכת החינוך הקפיצה לנו את הנדבקים? אדוני, אתה לא מבין מה קורה פה? למה סוגרים את הגנים, ששם יש 0% הדבקה, פחות מאחוז אחוזי הדבקה? אני הייתי אפידמיולוג. המדיניות, תקשיב, לא, לא, אני רוצה לראות את הפיץ שלה. אדוני, המדיניות המופקרת הזו, יש לה שם אחד, יש לה מנהל אחד, קוראים לו בנימין נתניהו. אדוני, תנהל את המערכה. הבנתי, ביבי השם. בוא נראה שנייה את לא, גם זו השם. יורה אופוזיציה. יורה אופוזיציה בשביל. הסגר הזה הוא שגיאה, זה אסון. הם מוציאים את המדינה לסגר במהלך לא מבושל, לא מקצועי. סגר עושים רק אם אין ברירה. יש ברירה. הסגר הזה לא יציל חיי אדם. הוא יעלה בחיי אדם. הבנתם? אופרה. זה דבר שאסור לעשות. אתה באופוזיציה, אתה יושב ראש האופוזיציה, התפקיד שלך זה לתקוף את הממשלה יפה מאוד, אבל במלחמה לא הייתה מאיזה להעביר ביקורת על החיילים, נכון? אנחנו במלחמה, קצת התגייסות, להגיד, הסגר הוא לא נכון, הסגר הוא לא זה, אתה נותן לגיטימציה למי שמפר את הסגר. וככה לא עושים, ככה לא מתנהלים. אני גם מסכים עם מה שאת אמרת, ואני גם רוצה לומר שאני מסכים עם כל מה שנאמר פה בכלל. האחריות פה על ראש הממשלה, אני חושב שהוא היה צריך להיות זה שידפוק על השולחן בנושא של בלפור. ההפגנות בבלפור הפכו להיות סמל, וכולם ישרו קו עם האנרכיסטים הקיצוניים האלה. שמעת מה קרה עכשיו עם החרדים? ופה באמת נתניהו יצא חלש על השמאל, וצריך באמת לדפוק על השולחן, ואז כולם ממשרים קו. הסגר צריך להיות סגר כמו שצריך. מה קשור השמאל? אדוני, אתה בשלטון, תתחיל לשלוט. אגב, אנחנו רואים עכשיו כל מיני אנשים, בעלי צימרים וכל מיני, מה זה פה, גנים, שאומרים, אנחנו נפתח, כאילו, רק במדינת ישראל, כל אחד מחליט, הנה, מלכן רשת, בספייס, אני יודע מה זה, אנחנו נשארים. אבל יאיר לפיד אומר, לא צריך. בעניין הזה, מה שאופרה אמרה, זה באמת דברי טעם, כי זה באמת כמו במלחמה. עכשיו, כל פעם כשיש לקראת מבצע ענק, תמיד יש פה קטסטרופה של 2,000 הרוגים. זה מה שקרה גם לפני חומת מגן. האם אנחנו צריכים 2,000 הרוגים פה לפני שיוצאים לסגר משמעותי? אם היו מקשיבים לברבש, זה לא היה קורה. אנחנו צריכים לעמוד מול מאות אלפי תושבים, 160 אלף איש בעיר שלי, ולהסביר להם למה הם צריכים לסגור את העסק, ולמה הם לא יוכלו ללכת לחוף הים, כי המדינה סוגרת אותו, ולמה אי אפשר להתפלל בבית הכנסת, בראש השנה וביום כיפור, אפילו באוויר הפתוח, אלא במגבלות מאוד משמעותיות. וזה בסדר, כי ככה צריך להיות, כי אלה הגבלות משרד הבריאות, ואנחנו כן. דואגים לחוף את זה. אבל לא יכול להיות שהתשובות שהציבור בא ואומר לנו זה, איך אתם המדינה, הם רואים בנו הרי את נציגי המדינה, מאפשרים לעשרות אלפי מפגילים להתקהל יחד בשום מגבלה. הבנתם? מה לא ברור פה? כאילו משחקים פה איזה משחק, בגלל שהשמאלנים הפריבילגיים, מותר להם, סליחה שאני תופס לך את המילים יאיר, מותר להם להפגין, כי זה הדמוקרטיה, אז הנגיף אומר, זו הדמוקרטיה. אם זאת הדמוקרטיה, אז בסדר, אז אני לא מדביק פה אנשים. אז אני לא מדביק פה אנשים, ובבתי כנסת כן, בחתונות כן, אצל השירים כן, אצל אלה כן, אבל בבלפור אם מותר. ועכשיו עושים נכון החרדים שהגישו עשרות פניות להפגנות בבני ברק ובירושלים ובכל מיני מקרה. אם נותנים להפגין, בבקשה, אני בדרך להפגנה. אני יוצא מהבית, אני בדרך להפגנה. זה נראה קצת יותר גרוע אפילו מאיך שאמרת את זה, כי זה לא שהטענה שבהפגנות לא מדביקים, זה הטענה שהפגנות זה היסודות של הדמוקרטיה. עכשיו, זאת מדינה יהודית ודמוקרטית. זאת מדינה יהודית עם משטר דמוקרטי. והפגיעה פה ביהדות זה פגיעה בסביבות המדינה. תראה, אני מסכים לדברים שאמרת, זו המדינה היחידה בעולם שהיא משחקת עם הסגר שלה לפי רבדים, לפי עדות, לפי דתות. אני לא מבין, אם יש פה מחלה, הסגר, אם אין מחלה, אז אין סגר. ולגבי ההפגנות האלה, מה שהחרדים מתכננים, אפשר לקרוא לזה גימיק. ג'וש, טיפה פחות תנועות ופרצופים. אבל זה הגימיק הכי... טיפה פחות. זה הגימיק הכי טוב שיכול להיות. אנחנו הצלחנו לקלוט
שדעתך לא נחה מהדברים. אבל שנייה, ינון, אותם עיתונאים שהיום בשעה 8 בשידורים, הם תקפו את החרדים על הגימיק שהם עושים לגבי ההפגנות. זה הגימיק הכי מוצדק שיכול להיות. בוא נסתכל על בלפור. בוא נסתכל על בלפור. סליחה שאני אומר את זה, יש שם סמים, יש שם שירה, יש שם ריקודים, יש שם את הבלצ'או הקומוניסטי. אנשים באים, המסיבה הכי טובה בעיר, לא באים להפגין, באים למסיבה הכי טובה בעיר. הם עושים גימיקים, גם אנחנו נעשה גימיקים, גם לנו מותר. שושקה יותר חשובה מכל נדרי ותקיעת שופר בראש השנה. כמות החרטוטים שאמר חברי פה, יאיר לוי, היא עצומה מה-30 שניות שעכשיו... למה אתה צריך לדבר על הדברים שלו? תגיד את הדברים שלך. אתה פה כל מילה שנייה שזה בלפור השם, בלפור השם. אדוני, המגפה מתפשטת במגזר החרדי והערבי, אף אחד לא מגיע. זה גזענות מה שאתה אומר. אף אחד לא מגיע לבלפור. המגפה לא יודעת, לא ערבים ולא חרדים. אני הפרעתי לך, אדוני. דבר שני, אתם מציגים פה תמונות מאחורה מההפגנות. אם הייתם מציגים תמונות של חרדים, זה היה בסדר מבחינתכם? כמה נדבקים כבר יש בהפגנות בבלפור? אדוני, עם כל הכבוד, לא הכל זה בלפור. תפסיקו לזרוק את האחריות. יש בעיות, יש בעיה אמיתית בהפגנות שלא שומרים על מרחק. יש בעיה אמיתית במגזר החרדי, יש בעיה אמיתית במגזר הערבי. אתה לא מבין שיש פה... ערבי וחרדי, אתה גזען, זה השמאל. השמאל שונא מיעוטים, שונא ערבים. השמאל שונא חרדים וערבים. חרדים וערבים זה בסדר. תודה. תודה לשניכם. חרדים וערבים, זה הפנים של השמאל. תודה לשניכם על הדברים הנוקבים. אופרה לקס, בבקשה. שבועיים היה אפשר להגיד ערבים וחרדים, חרדים וערבים. כי ב-40 הערים האדומות היו ערים ערביות וערים חרדיות. זה נגמר. השקר הזה, הלשון הרע הזאת, זה נגמר. אוקיי, תראו לנו רק, סליחה. תראו לנו את הציוט. בבקשה, סולימן מסוואד... תראה את רשימת הערים. סליחה, בכיר בוואקף, מסגד אל-אקצה ייסגר במשך 3 שבועות, החל מיום שישי אחרי תפילת הצהריים. גם לא בסדר. אפילו בהר הבית סוגרים את התפילות. מה זה אפילו? אבל בבלפור ימשיכו להפגין. ועל הקריים מיניסטר, השם ישמור ויציל. זה דת, דת. מצייץ. אופיר דיין צייצה, כשחזרתי מניו יורק נכנסתי לשבועיים בידוד בלי להתווכח. הפמליה פלוס העיתונאים שחוזרים ממושינגטון פטורים. יש להם נוגדנים לקורונה בדם שלי אין ופספסתי. מה זו השערורייה הזאת? מה זה הפמליה? זה ראש הממשלה, קודם כל. שהוא צריך לקחת לתת דוגמה אישית, להיכנס עכשיו לסגר 14 ימים, נקודה. אין שטיקים, אין גימיקים. אדוני, היית בחול. עכשיו גם מסתבר שכל הצוות של טראמפ, או הרבה מהצוות של טראמפ בבית הלבן, חלה בקורונה. מה זה הנחות הסלב? צודקת מאוד אופיר דיין. אדוני, אבל סליחה, עם כל הכבוד, לא אמרתם את המילה בלפור. אולי גם בלפור אשמים במה שקורה בבית הלבן? בקורונה שמתפשטת שם, אולי גם הם אשמים בזה. אגב, אתם בשלטון, למה אתם לא עושים את ההפגנות? לצערי הרב, אני נאלצת... אדוני, תעצור את ההפגנות. הוא לא נותן לנו, מנדלבליט נותן. תעצור. אני נאלצת להסכים איתך. בדיוק על זה ריבלין דיבר, אני לא מרבה להסכים עם ריבלין, אבל הפעם לגמרי. זה מה ששבר אותנו. מה את רוצה, שראש הממשלה ייכנס עכשיו ל-14? זה מה ששבר אותנו בגל הראשון. הליל הסדר הזה, זה שהמנהיגים שלנו לא נתנו דוגמה. וכמו שאמר ריבלין, אני לא הייתי יותר בודד מאנשים אחרים. ודמו של ראש הממשלה, באמת שאני באמת מעריכה אותו ומברכת אותו על ההישג המדיני, לא סמוק יותר, לא שלו ולא של העיתונאים. ראיתי, זה טיפש ריבלין, גם ביקש סליחה, גם לקח אחריות. תראי, זה אקט של מנהיג. ריבלין הוא היחיד שכשהאזרח הישראלי אומר נשיאנו האהוב, חושבים שהוא מתכוון לדונלד טראמפ. הוא לא טיפש, הוא מיותר. מיותר, הגיע זה כושל. הבנתי אותך. זה כושל, קח דוגמה, תראה איך גרוע שהיה פה. הבאת לי רעיון לסקר בטוויטר, איזה נשיא אתם יותר אוהבים. טוב, רבותיי, ג'וש, ג'וש, אני רוצה לצאת לפרסומות, ואתה מפריע פה, וחבל, וזה תלוי את הסדר, הבנו, כאילו, הבנו את העניין הזה. כל הזמן להפריע, להציק. רבותיי, פרסומות בבקשה. אנחנו... טוב, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שחזרתם אלינו. ג'וש, יש הגבלות על הפגנות? תגיד את זה. אתה לא תאמין, אבל משרד המשפטים מעוניין מאוד להגביל את מספר המשתתפים בהפגנות. פגיעה בדמוקרטיה. וואלה? בסדר. לכמה? ותראה מה, זה רגע לפני הפגנות החרדים, אולי זה קשור אליהם. זה מה שנפלא, זה מה שנפלא, אתה מבין? זה כבר לא קונספירציה. אם זה שמאלנים, אין הגבלות. חרדים התחילו לעשות הפגנות, אז עכשיו יש הגבלות. אני תוהה, אפילו בתנועה של האדם בזמן תפילה, כשהוא עומד ככה עם עצמו ועושה ככה, מעל הזזל מפריע בשטח פתוח. לא מבין, לא מבין. אני אומר לך בוא נחזור. זה הפגנה, זה גוף פתוח. אם מסכימים, אין בעיה להפגין. את שמעת על איזשהו מחבל שחוסל בעזה שירה רקטה? בעצם היה אחד כזה. אחד שירה לכיוון אשדוד בכנס של ראש הממשלה. אין מחבלים שמחוסלים בעזה. מדינת ישראל
ושימי לב גם לדיווח של קובי, הוא פשוט אומר, צהל מסכם את האירוע שלו לפי העיניים של החמאס. החמאס התחיל, החמאס מסיים, וככה הדברים נראים. מה קורה? מה קורה לאנשים? עכשיו הוא יוצא נגד ביבי, שהמחבל היחיד שחוסל, זה זה שירה על ביבי וכל הדברים. מה קורה? כאילו, לא הבנתי. מה, ביבי עכשיו כאילו מטפל רק במי שירה עליו? הוא לא רוצה לפתור את הבעיה? לא מבין, לא מבין. קודם כל זה בסדר גמור לבקר את ראש הממשלה. לא! פה אנחנו מדינה שלא מבקרים את ראש הממשלה. לא באולפן הזה, שמעת ג'וש? אני לא חושב. בדף הגמרא גם אפשר לבקר את אברהם אבינו, אז את נתניהו. דוד המלך. דוד המלך, את כולם, בסדר. בסדר, דוד, בוא נגיד, יש הבדל. אגב, וגם את משה רבנו, החזיקו לו את האדם למעלה, כדי שילחם כמו שצריך עם העמלק. אנחנו פה כדי להחזיק את האדם למעלה. אני חושב. תמשיך. כן, נמשיך? אוקיי, אז עוד מילה. מה קרה לך, ינון? די, נו, תן לי, נתן לי, למה אתה מפריע? אני רוצה רק לומר... אתם קראתם לי. על ההתקפה הזאת של החמאס אפשר להסתכל במיקרו ובמקרו. במקרו, 27 שנה לפני כן, בתקופה של אוסלו, אותו ארגון המית פה ורצח פה ישראלים באוטובוסים, מתפוצצים כל הזמן, ואנשים עשו קוקטיילים במדשאה בוושינגטון. עכשיו עושים שלום באותה מדשאה, והחמאס... אוף, יורא איזה קסם, כמה הארגון הזה הוא חלוש. אני ממש לא... עכשיו, במיקרו, אני תמיד אומר פה שצריך להגיע פה להכרעה ולניצחון, תמיד. אבל במקרו... שוכב עכשיו רב בבית חולים אסותא באשדוד, תגיד במיקרו, מקרו. היות ופה בתוכניות... היות ובתוכניות האלה פה, אני כל הזמן קראתי להכרעה לחמאס, אני אומר את זה בביטחון מוחלט. אבל בגדול, גמרו על החמאס. אני מסכימה עם אלון דודי. מי שמכתיב את הקצב זה החמאס, ונכון, אנחנו, זאת מערכה מאוד מורכבת, מאוד מתמשכת. אבל אי אפשר, אני הייתי מצפה באמת מראש הממשלה, הוא דיבר ממש לפני שהוא עלה למטוס על המחבלים, הוא היה צריך להגיד גם מילה אחת לאזרחים. אפילו אם אתה לא עושה, תגבה, תן להם כוח. הם השכפץ שלנו באמת. תחשבו מה היה קורה אם לא היה אפשר להפחיד את האשדודים, אז היו מפחידים חלילה את התל אביבים. יש דעת. ואז זה באמת היה דבר. אני רוצה להגיד שני דברים. דבר אחד אולי ג'וש לא יאהב, אבל זאת עובדה. בשלום של... ג'וש לא יאהב זה כבר נשמע טוב. אוקיי, בשלום של אוסלו, בשלום של רבין, 1,500 נרצחים, זאת עובדה. בשלום של נתניהו, אחד נפגע מרסיסים ועוד כמה נפגעי חרדה. זאת עובדות של... אנחנו לא נלחמים נגד בחריין, יכול להיות שזה קשור לעובדה. לא משנה, אבל זה השלום של... זה המחיר לשלום של ביבי, וזה המחיר לשלום של רבין, של אוסלו. אבל דבר שני, אני חושב שאנחנו כמדינה קשלנו מול הטיפול בחמאס, אולי את זה תקן תואב. אנחנו כמדינה, אנחנו לא מטפלים בחמאס. הדם שלנו, שכמה שיותר דרומי, הוא נעשה הפקר, וכמו שגברתי אמרה, שאם זה ייגע בתל אביב, זה אוי ואבוי, אבל אשדודי לא נורא. תושבי הדרום מעניינים את ביבי רק לפני הבחירות. די, די. שהוא מגיע אליהם רק לפני הבחירות. אני לא שמעת מילה אחת, מילה אחת, אתמול, בעל המדשאה, שבזמן שהוא בבית הלבן חותם על הסכם שלום, יש אזרחים, מאות אלפי אזרחים תחת מתקפת טילים. זה לא כזה עניין אותו. עכשיו, אני לא מבין מה ההשוואה הזאת לאוסלו. לא כל כך הזדעזעתם כשהיו ארבעה נרצחים ביממה של הסכם אוסלו. כן, פה אתם נורא מזדעזעים. ארבעה נרצחו ביממה של הסכם אוסלו, שחתמו על הסכם אוסלו, השמאל זה לא הפריע לו לחגיגות השלום. כי הם היו חיילים, חמישים ותשע. לא שאלו את דעתי, לא הזמינו אותי לפטריוטים, לא בטוויטר, לא בארץ, אז קשה לי להגיב למשהו שהיה לפני 30 שנה. ונקודת התפנית היא שבעצם נשבר הווטו הפלסטיני, שבמשך רבע מאה שנים מנע מאיתנו להשיג שלום עם מדינות ערביות. ועכשיו שהסכר הזה נפרץ, תשים לב, זה לקח לנו 26 שנים לעבור מהסכם השלום השני, של ישראל עם מדינה ערבית, להסכם השלום השלישי. זה לקח 29 יום לעבור מהשלישי לרביעי, וזה שינוי גדול מאוד. זה תחילת התהליך של התפייסות או סיום הסכסוך של ישראל עם מדינות ערב. אוקיי, טוב, רבותיי, הסכם היסטורי, מרגש, דרמטי, המציאות משתנה, המזרח התיכון משתנה. חגי, תראה לנו תכף עוד מעט למי שיצטרף עכשיו את התמונה של גם נתניהו שישן על הרצפה במטוס. בכל זאת, מי שלא ראה, שירי, כן, מי רוצה לפתוח בבקשה? על הדרמטיות, ג'וש, בוא נתחיל בבקשה. אתה חמוץ, לא חמוץ. אני מאוד שמח שיש לנו ראש ממשלה שגם מקדם הסכמי שלום עם מדינות
זרות, עם מדינות ערביות, וגם עוצר את הסיפוח ביהודה ושומרון. אני חושב שזה ראש ממשלה באמת שמיישם את המדיניות של השמאל, וכל הכבוד לראש הממשלה שימשיך ככה. הוא לא עצר את הסיפוח, הוא יקל. אני אחרי אופרה, כי אין יותר סיפוח, אדוני. לא הבנת. נכון, המתנחלים נעלמו. השמאל אוהב להגיד, הערבים לא נעלמו, הפלסטינים לא נעלמו. אדוני, גם המתנחלים לא נעלמו. אני פשוט מברכת את ראש הממשלה, באמת קצת מורידה את מסכות וקליפות הציניות. אני חושבת שאלה רגעים באמת היסטוריים, ואני חושבת שהפלסטינים יבינו לאט לאט שכללי המשחק משתנים, שלא חייבים להחזיק כל הזמן רובה ביד, ושאפשר גם לדבר. זה, לדעתי, זה באמת שפו לראש הממשלה. אגב, אנחנו רואים קבלת פנים לנתניהו בנתב"ג, אנשים שהגיעו לאריאלו, כן. אני דווקא כן רוצה להיות אולי ציני. ראש הממשלה נתניהו הוציא את ברק, רבין ופרס, פריירים. ראש הממשלה נתניהו, הוציא אותם פריירים. שלום תמורת כלום. אני פה המון, כמעט כל פעם, בכל הזדמנות בתוכנית הזאת, בנושא של השלום הזה, אני תמיד הייתי הכי חמוץ והייתי אומר, מה עם הזירה הפנימית? אבל באמת, גם יוצא לחשוב על זה המון ביממה האחרונה, עד כמה זה באמת מרשים. יש פה הסכם שלום ונורמליזציה במהלך מאוד מאוד מרשים. וזה גם המהלך גאוני, המובן הזה של לנסות להגיע רחוק, למדינות רחוקות, ובאמת להשאיר את להפשיט מהפלסטינאים. כשהוא התחיל, צריך להגיד, המסע התחיל עם איראן, המסע התחיל עם מדינות בכל העולם שמחזקות את ישראל ומעלות את השגרירויות שלהם לירושלים, בקשרים עם מדינות אחרות, ואז העוצמה של ישראל מביאה את מדינות המפרץ לרצות להתחבר לישראל. יום אחד היסטוריונים הסתכלו אחורה ויגידו, הבן אדם הזה נשכב על הגדר, הוא נכנס לבית הלבן, הוא נאם בקונגרס נגד ההסכם האמריקאי עם איראן, זה דבר שהוא מטורף. בינתיים מועצת יש"ע יוצאת, אני לא יודע מה קורה למועצת יש"ע, אני לא מבין, הם התנגדו לריבונות, עכשיו כשזה יצא הם יוצאים נגדו. אלחייני, דוד אלחייני, יושב ראש מועצת יש"ע, התראיין היום, בואו נשמע קטע מדבריו. למכור F-35 לאמירויות, ולדעתי ראש הממשלה, למיטב מבינתי, הסכים לכך, כמו שאגב, הוא עשה את זה עם מכירת הצוללות למצרים, שהוא הסכים מאחורי גבה של מערכת הביטחון לתת אישור לגרמנים למכור צוללות למצרים. יש שבע הצעות חוק של להחלת הריבונות בקעת הירדן ובהתיישבות היהודית. אף אחת מהן ראש הממשלה לא מקדם ומתנהג כדיקטטור. הוא מחליט, הוא קובע, הוא מביא, ועל פיו יישק דבר. אתה יודע, אני אוהב את אלחייני, אני אוהב את החבר'ה בהתיישבות. לא יודע, לא מבין את האסטרטגיה פה, מי ההתנגדות לריבונות, עד עכשיו ההתהפכות על נתניהו ולהכניס את הצוללות. חמוצים התרגלנו שיש בשמאל, לא באמת. כן, הוא נשמע לא פחות מאברמוביץ ומדנה וייס וכאלה. גם להיות אופוזיציונר מימין צריך קצת לשים גבולות, לקרוא לו דיקטטור ולקרוא לו לדבר על ה-F-35, נראה לי שהוא קצת אובר, קצת עבר, וזה לא מתאים. יש פה שני דברים שהם בעייתיים בעיניי. קודם כל, להיות יושב ראש מועצת יש"ע זה תפקיד מאוד מאוד מכובד, ולא צריך להתייחס אליו כפלטפורמה להיכנס למפלגות אחרות. זה דיבור של מישהו שרוצה להיכנס או לישראל ביתנו או לנפתלי בנט. אבל זה דיבור ממש, ממש של להיכנס לפוליטיקה לאחת המפלגות. זה בעייתי מאוד. דבר שני, בואו גם צריך קצת ענווה. בסוף, לדונלד טראמפ יש הרבה מאוד בעיות כלכליות בבית. הוא רוצה למכור את ה-F-35 הזה. עכשיו למכור F-35? וגם אני אגיד לך עוד משהו. מדהים, בוא נראה רגע. הוא אמר שדונלד טראמפ, הוא אמר שטראמפ רוצה. כן, הוא אמר שדונלד טראמפ רוצה. אתם לא מבינים. כולנו יודעים שגם בצבא מצרים, כן, יש אפאצ'ים ויש טילי הלפייר ויש F-16. אז אי אפשר להיות כאלה מטומטמים. זה לא יאמן. יש לנו פה ברית נגד איראן. אתם, כל דבר שנתניהו יעשה, אתם תגידו. ממש לא. אני מבקר אותו כל הזמן. בין אם בשתיקה או בין אם באמירה מפורשת, למכור מטוס F-35, מה שאמור לתת לנו את היתרון במערכה האווירית. הוא נגדך או שהוא נגדך? לא, לתת עשרות אלפי כלי נשק למחבלים שהביאו לתוניס. זה בסדר, זה שלום, זה חגיגות. את הצוללות למצרים. הבטחתם יונה. תנו להם את הגבעות מהנתב"ג. אולי יש שלום. את הצוללות למצרים. F-35 יש להם מירויות. אתה לא יודע מה אתה מדבר. אתה יודע מה זאת, אתה לא יודע מה אתה מדבר. אתם אין לכם גבולות. אתה יודע שלערב הסעוד... סליחה. אתה יודע שלערב הסעוד... אגב, מה עם הסעוד הגדול שאסור היה לגלות לאף אחד לגבי הצוללות? סליחה, אתה יודע שלערב הסעודית האמריקאים כבר התחייבו לתת F-35 ב-2018? אתה יודע או לא יודע? אתה יודע איזה סוג של F-35? הוא לא יודע. אתה יודע? עד שיתנו את אותו F-35. אז זה כאן עד רבה ועד רבה. עד רבה ועד רבה. אתם מדהים.
עבדים, אתם עבדים לנתניהו. אני עבדים לנתניהו. הוא ימכור להם את הקורה, אתה תגידו אמן. היא הולכת לעשות שלום בשידור. Excuse me, sir, sir, can I, excuse me, can I bother you? we're trying to broker peace. זה השדר כמו עילה למלחמה, אנחנו נשארים להפריע. זה שדר מאיחוד האמירויות שאנחנו מפריעים לו בשידור? כן. ללמדו מה זה ישראלים. ללמדו מה זה ישראלים. Yeah, I know, but we were on air also. Can we have a picture together? Yes, we're trying. This is history as much as it can get. דנה, אנחנו רק חותמים היום על ההסכם. אולי הם ישנו ביום יומיים לפני שאנחנו מפריעים להם בשידור. אני כל כך מובך. אוקיי. טוב, הרגו אותה כבר, מה אתם רוצים? מה, עכשיו אנחנו גם נהרוג אותה? מה, אתה רוצה להרוג אותה גם? מה זה להרוג? תראה. כאליגוריה. כן, אם לא קראתם קפקא. הוא לא התכוון לזה. הוא לא התכוון להרוג אותה, ג'וש. בטוויטר, שתכתוב. אוקיי, הנה, אריאנה מלמד. עוד אכזרית. אם היו יורדים עליה, אז היא הייתה בוכה בבית. אבל השמאל תמיד תוקע סכינים, זה בסדר. אנחנו אוהבים שהם תוקעים סכינים אחד לשני. אתה עושה פה עכשיו בית משלם על הדבר הזה. אני לא עושה, יש פה עורך לתוכנית. כן, אני לא זה, אני בסך הכל פקיד. מבוכה גדולה ושמד על הבית, אז זה אריאל שלבל מקור ראשון, כן. אוקיי, בבקשה, יאיר. תראה, אני רוצה להגיד שני דברים. קודם כל, תמיד ציירו אותנו המזרחים כברברים, כן? וניר דוד לא מכניסים אותנו ללחוץ בנחל אסי. עכשיו אנחנו רואים שברברים זה לא בדיוק. גם אשכנזים הם... גם אשכנזים. מה קשור? עכשיו דבר שני. מה קשור? סליחה שאני מתמקד. מה קשור? מה לעשות? מה קשור? מזרחים לדן הווי? איך הגעת? לא קשור? נו באמת. מה לא? מה לא? מה לא? לא אומרים בבונים? לא אומרים בבונים? על מי? על מי? על מי? מה קשור? מזרחים אשכנזים של דן הווי? אני מקשר. ולאמירויות? אוי ואבוי אם זה הייתה מזרחית מתנהגת ככה. נכון. ממש. אם זה היה. אם זה היה. הם עושים לדן הווי. אם זה עולה. אני לא אוהב. אני לא אוהב מה שעושים לה ברמה אישית. מה קשור? אני לא אוהב. אגב, מי שתמיד מעלה את הטענה של מזרחים אשכנזים, צריך לבדוק. זה מאוד לא תרבותי מה שאתה עושה, אגב. סליחה, אני בבון אולי. עכשיו תקרא לי. אני אשכנזי. אני מה זה קשור? אני לא אוהב את מה שעשו לה ברמה אישית. באמת צריך לחוס עליה. אבל כמו שתחסת עליה עכשיו. אבל סליחה על הביטוי, הילד קקה, והמיסטר פרזידנט שהיא צריכה, ועכשיו פעם שלישית, אני חושב שערוץ 12 שחקסת את זה חושבים, את מי לשלוח לשם, יש להם אנשים יצריכים? את יאיר לוי. אני לא, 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 את אמבר טויזר למשל. אולי ישלחו אותך. את אמבר טויזר למשל. ג'וש, דבר, דבר, דבר. עזוב את יאיר, דבר אתה. לא לעניין מה שהיא עשתה, אני לא עכשיו מדוש בזה. בלב שלך אתה יודע שאם היו קוראים לה מירי רגב, היו שותים לה את הדם. תגיד לי, עכשיו יש איזה מיליוני טורי ביקורת על דן הווייס, מה עוד אתה צריך כאילו? מה זה קשור? אני לא מגן עליו. אבל לא כבר רצה לדעת. אני חושבת, אני רק אומר משפט אחד. אני חושבת שבאמת אנשי ערוץ 12 הם קצת חושבים שהשם מזורחת להם מכל מיני מקומות. אז לא, זה לא קורה ככה, תבינו כאילו. קבלו איזושהי פרופורציה, בעולם עוד לא מכירים אתכם. טוב, שולח לי מישהו, יאיר צודק, כל הנכס שלה שהיא אשכנזיה. מה קשור? נכון. ראיתם את הרעיון של בועז גולן? אגב, אני אגיד לך מה, אני בכלל כל השנים חשבתי שהשמאל זה אינטליגנטים. בסוף מה התברר לי? לא, שהם סתם אשכנזים. וואי, אני העליתי פה גזענות על השולחן, אני באמת לא רוצה... זה לא גזענות. אני תמיד מתנגד לשיח הזה, אבל פה זה נכון. וואי זה לבן ביידיש, דרך אגב. נכון? אגב, אני תמיד מתנגד לשיח של אשכנזי-מזרחי, אני נגד זה, אבל פה זה נכון. מה זה נכון? תגידו לי, איך הכנסתם פה אשכנזי-מזרחי, אלוהים? אדוני, תראה. מישהו אכפת? זה התיאוריה של אבישי בן חיים, שהיא מתאימה תמיד. היא תמיד מתאימה. מישהו אכפת איזה מוצא בו, את גולה? אתם עושים לאמסלם, למירי רגב, אתם מציגים אותה כבר. כן, אכפת. ועכשיו, טיק תקשורת. נאצי זה 5-10 אלף שקלים לפחות, גל התביעות של שוטרים נגד טוקבקיסטים, תקנות הקורונה וההפגנות בבלפור הובילו לעלייה בעיבותים בין שוטרים ואזרחים, אך גם לתיעוד של אותם מקרים ותגובות מזמות מצד גולשים ברשת. כיצד החלו שוטרים שחשו ששמם הטוב נפגע לפנות לתביעות אזרחיות, ומדוע מזהירים מומחים שהמגמה תפגע בעקרונות החופש? זה כתבה שלך, ג'וש? נכון. אז מה הסיפור? קודם כל תעשו מנוי לארץ, כדי לקרוא את כל הכתבה. שישים, ואם יש לי מנוי אני קורא הכל? אנחנו ימנים, אין לנו כסף. 4.90. 4.90. מה שקורה בתקופה האחרונה יש יותר ויותר חיכוך בין שוטרים לבין אזרחים, גם בהפגנות בבלפור, גם בכל אכיפת תקנות הקורונה, מעלים את זה לרשת, ואז אנשים מגיבים. שוטר אלים, עבריין במדים וכו'. השוטר הזה לוקח את הפרטים של הגולש, פשוט תובע אותו דיבה בבית משפט שלום, 60-70 שקל. אנשים נרתעים, פתאום מקבלים כתב... אבל אתה אומר שהם מקבלים 5,000-10,000 שקלים. רק, לפי העורך דין, על נאצי זה שווה להם בין... נאצי זה חד משמעי. נאצי זה לשון הרע. מה שקורה, המדינה עצמה לא מעמידה לדין אזרחים כבר
על העלבת עובד ציבור, כי בית המשפט העליון צמצם את העבירה הזו ממש למקרים מאוד מאוד קיצוניים, דווקא של מתנחל שתקף את הרב צהר אל צור סגל מאופרה, והשוטרים לוקחים בעצם את הדברים לידיים שלהם. מעולה. גם, אני ממש בעד. אני ממש בעד. אני חושב שהמצב הזה שעושים פה שיימינג נקודתי לשוטרים הוא דבר ממש גרוע, ממש מסוכן, וטוב שזה לא עובד ציבור. זה עובד אבל, כן, אצל, כן. זה עובד בדי. עם כל אזרח, לא? חיילי צהל עושים את זה ביהודה ושומרון. זה עובד עם כל אזרח, אבל הבעיה האחרת, איפה עובר הגבול? נגיד נאצי, אנחנו די מסכימים שזה הוצאת לשון הרע, אבל אם אתה קורא למישהו עבריין במדים, אם אתה קורא לו בריון, אתה קורא לו קוזק, כל מיני דעות כאלה, איפה עובר הגבול? תראה, אני חייב לומר שזה עבודה עיתונאית מצוינת מה שג'וס עשה, אבל אני דווקא רוצה לדבר על השטח, לא על הרשת. אני נמצא בכל הפגנה במוצאי שבת, כרגע זה בבלפור, וזה באמת בכל מקום אחר. אני רואה שצועקים השוטרים עבד, יורקים עליהם, עושים להם קולות של קופים, מי אתה בכלל? אני עבד זה לשון הרע? ג'וש. עמדו לי לצמוד בעיניים. לדעתי כן. מתקדמים על יבד הפרצוף. אגב, גם חרדים עושים את זה. גם חרדים, נכון, אבל קצת פחות. אוקיי, חבר'ה, פרסומות. קצת פחות, עובר שוטר, צועקים נאצי, מה קצת פחות? חבר'ה, אני חוזר שוב. פרסומות, חוזרים. שלום, תודה, ביי, אוהב דקל. ינון. אתם שומעים את זה? זה שיר מהאמירויות שיצא פחו אותי לתל אביב. מורן, מכירים את מורן מהטוויטר? היא צייצה את זה. טוב, מיצינו את ה... קונטרול, שולח לכם את זה, תעלו את זה שנראה את זה. אחרי זה יש פה גם תמונות. מרגש, מרגש. בואו נמשיך. בערב ראש השנה תשפ"א, אוכלוסיית ישראל נאמדת ב-9,246,000 בני אדם. כך עולה מנתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. מהנתונים עולה כי מאז ראש השנה תשפ"א גדלה אוכלוסיית ישראל בכ-150,000 בני אדם, ובשנה האחרונה, בלי עין הרע, נולדו כ-170,000 תינוקות. סוגיה מעניינת שעולה מנתוני הלמ"ס, מצביע על רוב מוצק של בעלי זיקה למסורת היהודית במדינת ישראל. על פי ניתוח של הלמ"ס, 43% מהיהודים בישראל מגדירים את עצמם כחילונים, 21% מסורתיים, 12% מסורתיים דתיים, 11% דתיים, וכ-10% מתושבי המדינה הם חרדים. אבל אולי הנתון החשוב ביותר הוא שלמרות הכל, 92% מהיהודים מרוצים מחייהם במדינה, שתהיה לנו שנה טובה. טוב, אז אם אנחנו מסתכלים על הנתונים, בעצם יש רוב לספקטרום המסורתי עד החרדי, כולל הדתי, ציוני דתי, דתי כזה או אחר. החילוני, מי שמגדיר את עצמו כחילוני, הוא 43%. ג'וש, נשארתם... למה אתה מסתכל עליי כך? אני מגדיר את עצמי כמסורתי. למה אתה ישר... באמת? אתה מגדיר את עצמך כמסורתי? כן. כן. אז מתן. בבקשה. אני מגדיר את עצמי חילוני, כי אם בשבת אתה נוסע לצורך העניין, אז אתה עושה חול משבת. אני לא עובד בשבת כמובן. אתה עושה קידוש? אני עושה קידוש ודאי, אני גם מניח תפילין. וואלה, אתה מניח תפילין? מסורתי פלוס. איך אתה קורא לעצמך חילוני? כי בעיניי דתי זה... צריך קצת יותר בשביל לקרוא לעצמך דתי. אתה לא נראה לי, לא, אבל מסורתי. אבל אני רוצה להגיד משהו בכל זאת. אם אתה מניח תפילין, אתה לא חילוני, אני נורא מצטער. בבית גם שאלת, כדי שאלת... איזה חילוני מניח תפילין, באמת? יודע, זה לא משנה, זה לא נקודה. רציתי לומר משהו נורא חשוב. ב-1929, חוקר קבלה איש מדהים בשם גרשום שלום, אמר... שולם. בדיוק כשהיה את הוויכוח בארץ ישראל, באיזה שפה ידברו, עברית או שפה אחרת, יחדשו את השפה, הוא אמר, אלוהים לא יוותר אילם בשפה שהשביעו אותו אלפי פעמים לחזור לחיינו. והוא צדק, עם ישראל, כשהוא מדבר עברית בארץ ישראל, הוא שב ליהדות, אלוהים לא, הוא לא אילם בשפה הזאת, וזה זה מרגש, זה מדהים. קודם כל, אני חושב שזה מאוד מרגש שהאחוזים האלה רוב מוצק מסורתי ודתי וחרדי. אני חושב שגם המדינה כשלה בזה, מי שרצה להקים את המדינה פה, שהם רצו לחלן את העם היהודי, זה, הם נחלו כישלון גם שהביאו את העלייה מרוסיה, בשביל לאזן את המסורתיים פה, ובכל זאת לא הצליחו. עוד דבר, אני חושב שיש פה פספוס עם אחוזים כאלה של מסורתיים ודתיים, מי שהיה צריך להיות היום, לא במקום ביבי, אולי אחרי ביבי, ראש הממשלה זה יכל להיות אריה דרעי, הוא גם יכל להביא לנו את השלום. הבן אדם מקובל על כולם, הוא כל כך מוכשר, כל כך אהוב, וחבל. אני צר לי לזה, כאילו, סליחה, אני חייבת להסתייג על העלייה מחבר... אבי דרעי.
על העלייה מחבר העמים, כאילו, בוא, לא כולם, חלק גדול מהם זכאי חוק השבות, ולכן הם עלו וכולי, אבל... כי יהודים ודאי. מסך הברזל נפתח, ואנשים שהתגעגענו אליהם, עם ישראל שהתגעגענו... לא, אבל עלו הרבה גויים. מי שאלה אותם לא אמרת מה שאתה אומרת. חוק השבות, בוא תשנה את חוק השבות, אבל בוא, לא ניסו לשנות את המאזן, אבל רגע, אני רוצה להתייחס דווקא למשפט שהוא אמר בסוף. 92% מהאנשים שגרים פה מרוצים ומבסוטים, אז יאללה, כאילו... יש אבל עדיין 8% שלא מרוצים. ג'וש, אנחנו איתך. מצטרף לכל מידה שאמרה... אופרה. חברתי האהובה, אופרה לקס. אין מה להגיד. זה המדינה שלנו, צריך לחיות פה, נקודה. אתה מרגיש מיעוט או שאתה... ממש לא. הוא הצייר שום מסורתי. אני ממש... ממש לא מרגיש מיעוט. אתה חושב שצריך לחלק את זה אחרת? כלומר, נגיד, חלק שם זה מסורתיים שהם מסורתיים חילונים, כן? אתה חושב שהחלוקה צריכה להיות אחרת? לא, אני חושב שהגדרה, כל אחד רשאי להגדיר את עצמו איך שהוא רוצה, מסורתי, חילוני. אבל המדינה כן הולכת, מצד אחד יש הכלנה, מצד שני עולים על טרק דתי. יש הכלנה, מצד שני... הכלנה יש הכלנה. המדינה היא חילונית, ברור. המדינה היא חילונית מאוד. ממש לא, מה שמדהים שהמדינה הזו... בוא ניקח את היועץ המשפטי לממשלה לחקירה פה, ובוא ניקח את מפכ"ל המשטרה לחקירה פה, ובוא ניקח את יחידת החוקרים לחקירה פה, ובוא ניקח את הפרקליטות לחקירה פה ואת פרקליט המדינה. כשהם צריכים להיות עצמאים ובלתי תלויים ובלי מורא, ומי שחושב שזו דמוקרטיה, תסלחו לי, לא למדתם כנראה אף שיעור באזרחות. אף שיעור! אתם צריכים ללמוד עוד פעם! אני... כן, הבולשיביק הזה. אני רוצה להגיד משהו, זה קצת... רק אנחנו מדברים על הצעת החוק של סמוטריץ', של ועדת חקירה, על הפרקליטות בג"ץ וכדומה, וכל העניין הזה, ועוד פעם, הליכוד ברח, נפל לו הנגמ"ש השלולית, הצ'ימי דן היה על הריו שנסע, כן, בבקשה. אני אחזור על מה שאמרתי כלפי יאיר לפיד, אני מאוד מעריכה את בצלאל סמוטריץ', באמת, איש עשייה, אבל המוזות קצת צריכות לשתוק. אני באמת חושבת שבאמת אנחנו בעת חירום, כאילו, הייתי מצפה מסמוטריץ' היום להתעסק בגיוס הציבור לשמיעה והקשבה להנחיות. אנחנו באמת... אני רוצה להגיד משהו לאופרה, כי זה כבר פעם שנייה שאומרת את זה בשידור, צריך להתגייס. גברתי, כבר חצי שנה אנחנו במצב חירום. ואם יש משהו שראש הממשלה כל כך רוצה, זה שהאופוזיציה שלא תשתוק. אז כל הכבוד לסמוטריץ' שצועק עכשיו. ומטריל את הממשלה, וכל הכבוד ליאיר לפיד שכל פעם מאתגר את הממשלה, זה דמוקרטיה. עכשיו, לעניין עצמו, סמוטריץ' צודק, אתם כל פעם צועקים פה באולפנים הפרקליטות, בית המשפט, איפה הייתם היום? כשסמוטריץ' הציע ועדת חקירה, ברחתם, למה? כי אתם צבועים, כי אתם פוזיציה, זה הכל, וסמוטריץ' הוכיח את הדבר הזה. אני דווקא רוצה להפתיע, ואני חושב שג'וש צודק לכל דבר. תודה רבה, שלום. סמוטריץ' צודק, אין פה משילות, אנחנו לא שולטים פה, ביבי נתניהו לא שולט פה. נגמר השידור. חגי, תסגור את השידור. שנייה, אבל אני רוצה להעביר את זה, לפשט את זה. ברגע שמנדלבליט מגיע אליו ומאיים עליו, אני אפטר אותך דרך הנבצרות. אין דבר כזה, לא היה. הוא לא הכחיש את זה. אז אני חושב שאין פה משילות, הגיע הזמן לפרק את הממשלה ולהקים פה ממשלה לאומית, לפרק את הפרקליטות ואת כל החונטה. ואני רק אומר לנפתלי בנט עוד פעם, אם אתה תתנער מסמוטריץ', אתה תעשה טעות גדולה. פרסומות, בבקשה, תודה. תודה שאתה פטריוטים את השעת 10 ותכף 10, אז בואו נמשיך. שנים האחרונות היה סטטוס קוו מקובל על כל הצדדים. המפקדים התעסקו במה שחשוב באמת, והמזוקנים שמרו על הזקן, עד שהגיע הרמטכ"ל כוכבי והחליט לחסל לכאורה את כל גידול הזקן בצה"ל. הוא מונע מחיילים, מלוחמים, ממפקדים ומקצינים להשיג פטור זקן. ואלה שכבר יש להם את פטור הזקן המיוחל, שמים להם תער על הצוואר, מכריחים אותם להתגלח בצורה לא חוקית. אולי הוא חושב שזה איזשהו טרנד חולף. אולי הוא לא מאמין בלוחמים מזוקנים. אנחנו כאן כדי להוכיח אחרת. הרצל מתהפך בקברו, חילונים רוצים זקנים ולא נותנים להם בצהל. כן, מתן. אני חושב שזה פשוט עוד ניסיון, אני מפחד שג'וש יקפוץ, זה לא נותן לי לסיים למשפט. אני קופץ. בלפור השני. אין לי ספק שבצבא לא נוח שהעתיד של הצבא
זה אנשים דתיים עם כיפות סרוגות, ויש בצהל בכלל ניסיון של תקרת זכוכית לדתיים, כדי שהחבר מביא חבר של השמאל ימשיך לשלוט בצהל. אז חדשות בשבילכם, זה לא יקרה ולא יעבור. תענה. אין, עוד חרטה ברטה, חלון זה אף פעם. לאשר זקנים או לא? מה שהמפקד מחליט, זה מה שעושים, נקודה. תודה, אז אני אומר מה שביבי מחליט, כן. אני חושבת ש... אני מכילה, אבל אני אבדיל בין זקן שהוא באמת על רקע דתי, וזה רב צריך להחליט. לבין מה שצריך להיות לכל צהל. אתם יודעים שאסור להיות בצהל עם עגיל. נכון. יש חיילים שהם באים עם פירסינגים לצהל, וצריכים להוריד את זה, מה לעשות? מילה, כן או לא? אני חושב... כן או לא? אני חושב שכן, בגלל שיש כאלה שמנצלים את זה ומתחפשים את דתיים, כמו שמנסים עוד הרבה פריצות בצבא. הם לא רוצים להתחפש, הם רוצים להיות צננים. בואו נתקתק, בואו נתקתק. יאללה, קדימה. שנה טובה ומתוקה לעם ישראל, לעם המדהים שלנו, העם הקדום הזה, העם הקדמון הזה. עם כל הקשיים ועם כל הדברים, צריך לזכור, לא הייתה תקופה טובה כל כך לעם היהודי מעולם בארץ ישראל, בציון. כל כך הרבה לומדי תורה, מדינה שהולכת מחיל אל חיל, וזה דבר מדהים, בעזרת השם נשמור על זה, ונמשיך ללכת למקומות מדהימים גם בהמשך. חג שמח. קדוש. שנה האחרונה הייתה ככה, מפכ"ל אין, פרקליט מדינה אין, נציב שב"ס אין, מדיניות אין, מאבק בקורונה אין, ממשלה מתפקדת אין, מה אני מאחל לשנה הקרובה? משהו מפה, קחו מה שאתם רוצים, העיקר שיהיה משהו. חמוצים יש הרבה. היי אדוני, מה קורה פה? מה קורה פה? בניגוד לג'וש, אני רוצה להגיד שהשנה האחרונה היו בה המון דברים טובים. אני חושבת שמיליוני אזרחים במדינת ישראל הראו ערבות הדדית. אנשים היו בסגר, המבוגרים וקבוצות סיכון, ואנשים הלכו והתנדבו וחילקו חבילות מזון, והפרויקט של גיא לרר ומאיר ליוש גייס 18 מיליון שקלים. אנחנו עם נהדר, שנה טובה. אני חושב שההפגנות של חסידות ברסלב מול אריה דרעי זה כפיות טובה. השר הזה עזר להם יותר מכל אחד אחר במהלך כל השנה, במצבים של ויזות, מעצרים, כניסות וכל הבעיות שלו, ובכל הלכו להפגין עד הבית שלו. בשבילי, כיהודי מזרחי וחרדי, שאני מרגיש שיש לי זכות קיום בזכות השר הזה, זה היה כמו סכין בבטן, ונורא חבל. תם הטקס, תם השנה, תם השבוע, תודה רבה שהייתם איתנו, שתהיה לכם שנה טובה ומבורכת, תודה מיוחדת לחגי סימן טוב העורך שלנו שמאחורי הקלעים, תודה למתן פלג, לאופרה לק, ליאיר לוי, לג'וש בריינר ולכם... אני מאחל לך שנה שתתרחק מאמצע הלחימה. זאת הברכה שלי אליך. רבותיי, תודה. אנחנו נתראה פה בעזרת השם ביום שני לדעתי. יום ראשון זה עדיין חג, כן? אז יום שני אנחנו מתראים. עד אז שיהיה לכם חג שמח, שנה טובה, אוהב דקל. אחרינו איתן זלגר עם האולפן הפתוח. ביי, שלום, להתראות. שנה טובה.